כן. אם מתמזל מזלך, אחרי שתעבוד עבודה קשה. מזל זה בלי... מזל זה אקראי, עבודה זה סיבתי. אם מתמזל מזלך, אחרי שתעבוד עבודה קשה, אז כשתשאל את עצמך מה אני רוצה, התשובה תהיה כלום. ואחרי שהתשובה תהיה כלום, עכשיו תוכל לשאול את עצמך מה בכל זאת אני רוצה, התשובה תהיה כלום עוד פעם. ואז תשאל את עצמך, אוקיי, ויש משהו שבא לי לעשות, עכשיו יכול להיות שיבוא לך רצונות כאלה ואחרים, אוקיי? אבל הם לא... אבל אתה יודע, הם באופן יחסי, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, יש משחק כזה, משחק כזה, מה בא לי לאכול לקינוח? מבין? אבל אם לא התמזל מזלך, כי לא עבדת מספיק קשה, אז אתה שואל מה אני רוצה, למזלך הגרוע נופל לך רצונות שהן חרדות, מחויבים, חרדות, כאילו אומר פה, כן, אני מת מרעב, מה אני אוכל עכשיו? ולמזלך הגרוע אתה גם רוצה שני רצונות מנוגדים בו זמנית, בשניהם הם מחויב. בכלל, יש אחד שאומר אני מאוד רוצה משהו, יש אחד שאומר אני מאוד רוצה שני דברים הפוכים, בכלל זה קטסטרופה. אני בדרגת קושי גבוהה. יפה, אז בוא נתחיל מהשאלה מה אתה רוצה. כמו שמישהו שאל לנו בקבוצה, למה אתה קם בבוקר לעבוד? נכון? זה כמו מה אתה רוצה. מה אתה רוצה? אז בוא תגיד לי מה אתה רוצה. להיפטר מ... עכשיו תגיד לי, מה שאנחנו דיברנו שזה תרגל, אתה תרגלת? תרגלתי קצת. גם ממים. ופשוט ה... וברך? זה לא, אני ניסיתי להמשיך לתרגל את זה, אבל שמתי לב שהלימודים ישבו לי כל כך פה. אבל יכולת לתרגל את זה על הלימודים. יכולת דרך הלימודים לתרגל את זה. אני שואל למה אני רוצה את הלימוד. ככה אתה אמרתי, יכולת דרך הלימודים לתרגל את העניין. מה אמרתי לך לתרגל? לקחת רצונות ולחוות את המהות שלהם. אז יכולת כשהרצון ללימודים בוער, אז דרכו לחקור למה אני רוצה ללמוד כל כך, ואותו להפוך למהות. אתה הבנת אותי? מסובך מה שאמרתי? עשית את זה? תוכל לעשות את זה? עד רבה, הנה בא לך צורה שאתה הופך אותה למחויב, אני רוצה ללמוד, עכשיו, למה? הנה, כך תיכנס בה. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, מה אתה רוצה? יש משהו שאתה רוצה בכלל? תבין, אתה צריך להבין משהו, אתה צריך להבין, רגע, אתה מבין, אם אתה אומר לא, סיימת את המשחק. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה הבנת? שאם בעצם אני אגיד לא, אני לא רוצה כלום. למי תגיד לא? לעצמי. אם, מתי תגיד לא? שתעלה השאלה, מה אני רוצה? כן. אם כשאתה... אם כשאני אשאל את עצמי מה אני רוצה והתשובה תהיה לא, זאת אומרת לא. שהתשובה תהיה כלום, אוקיי? מה זאת אומרת לא רוצה כלום במובן שאני לא רוצה שום דבר? יש לא רוצה כלום במובן של אני לא רוצה שום דבר. לא, הכל רע לי. לא, לא, לא. לא, לא רוצה לא. במובן שאין לי שום רצון שאין לי שום... אני לא חסר לי שום דבר. יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. לא חסר לי שום דבר, אני לא רוצה שום דבר באופן מיוחד. אין רצון מוגדר. אז אם אני אענה, אם התשובה תהיה... אני לא רוצה כלום, אז בעצם, לא יהיו פחדים, כי... אני אמרתי שלא יהיו פחדים. אמרת שלא, שנגמר המשחק, מה כמובן נגמר המשחק? כל המשחק, למה רק הפחדים? סיימת את המרוץ, הגעת, אתה נפשל את הגעתי, זהו. זהו, ניצחת, הגעת ל-100% הצלחה. עכשיו אתה לא, עכשיו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. בתוך בחירה חופשית מלאה. יש תחנות בדרך לשם? יש. לא, אבל תחנות שאתה... שאני אעביר אותך בתחנות. אבל התחנות שאתה מרגיש כאילו... כן. הקלה בדרך למה... כאילו אתה מרגיש, אתה מקבל חלק מהפרס בדרך? באופן יחסי, כן, באופן יחסי לא. מהיבטים מסוימים אתה לאט לאט מרגיש שיש דברים שפחות משנים לך, מהיבטים אחרים, יש דברים אחרים שמשנים לך. אבל זה כמו או הכל או כלום כזה. אם אתה הולך לכל הקופה. אני לא חושב שאני מסוגל להשיג את כל הקופה. אתה חושב שאני מסוגל לא להשיג את כל הקופה? כן. אתה יודע מה זה אומר? מה? נמשיך, איך שזה עכשיו. אני לא מאמין ביכולת שלי. אוקיי, ואתה מאמין ביכולת שלך להמשיך את המסע, את המצב הנוכחי עד המוות? כן. אוקיי.
יש לך שתי אלטרנטיבות, או להמשיך את המצב הנתון, שאתה רץ אחרי הרצונות, או לתת לעצמך צ'אנס לעשות מסלול אחר. שאני אומר לך מניסיון אישי, שאני אומר לך מניסיון אישי שלי, שעברתי אותו. כן, אבל... לא מספר, זה יותר... מה, מה, כן, מה אני? כן, מה? אתה כנראה יותר... מה, יותר מה? פיקח ממני. כי אני פשוט נמאס לי לרוץ. נמאס לי לרוץ, אמרתי, אני לא רוצה לרוץ. סביבי שרצים, גם כן באותה דרך. אתה רוצה לרוץ? תרוץ. לא, אני אומר, אנשים שמנסים לא לרוץ, שמאס להם מהמרוץ. אבל הם עשו את מה שאני אומר, באופן ספציפי. מה שאני אומר לעשות? לקחו רצון ובדקו למה אני רוצה, מה אני רוצה, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה, אם לא אני לא עושה את זה, אה? כן. כן? חבלה... בלי שמות, אבל אף אחד לא עשה את מה שאני אומר בדיוק. אף אחד לא החליט באופן מוחלט, אני לא חושב שום מחשבה שהיא לא אמת, אני הולך עד הסוף, טוטלי, גם אם מלאך המוות יבוא לקר לקחת אותי, הוא אומר לי, אתה בטוח שאתה לא רוצה למות? אתה לא מפחד למות? אבל אתה אומר לך, אם אני לא מבין למה אני לא רוצה למות, לא אכפת לי למות. אף אחד לא, כי כולם הולכים זה קצת, עד המקום שבו אומרים, לא, זה מחויב, זה מחויב. כמו שמישהו אומר, טוב, למה עובדים? אז הוא אומר לו, טוב, אז לא תעבוד, ואז תדע למה אתה עובד. נו, איזה תשובה, זה מישהו רציני? זה תשובה רצינית? אם בן אדם למען חיפוש האמת לא מוכן לסבול, אז מה, איזה תשובה זאת? בקיצור, אני לא כל כך מאמין שאני... מה האלטרנטיבה? תקשיב, בוא נהיה פרקטיים. יש לך אלטרנטיבה אחת להמשיך כרגיל? אלטרנטיבה, אם תצליח, זה שאלה אחרת. אלטרנטיבה שנייה זה לנסות לעשות שינויים. זה אלטרנטיבה. האם אתה חושב שיש התנגשות בין אלטרנטיבות? האם אתה אומר, לא, אני לא רוצה אפילו לנסות. אז אני אומר לך, שתדע לך, בהמשך למה שאמרתי קודם, עכשיו אני אגיד משהו הפוך, אני אמרתי לך שזה כאילו או הכל או כלום, כאילו. אבל זה לא באמת או הכל או כלום, כי ביחס למשהו הספציפי זה או הכל או כלום. אבל בפועל, כשאתה מנסה לכוון להכל, אתה משיג הרבה דברים יחסיים בדרך. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה הראת? שאתה מנסה לכוון ל... לסוף בעצם, ל-100%, אז... אז בצד ההגדרה שלו, זה לא הכל או כלום. אבל, כשאתה מכוון ל-100%, בדרך אתה משיג הרבה דברים. כן, כי אתה עובר בהרבה תחנות. נכון? כאילו גם אם לא הגעת ל-100%, אבל הגעת להרבה בדרך. כן. כאילו, כי עובדתית, אם אתה תבדוק, כשאתה חוקר את הדברים האלה, המוח שלך מתפתח, אתה מבין דברים, אתה לא בהרבה תחומים, אתה משתנה פתאום. אני מרגיש את זה גם. אני רואה איך אני עושה דברים בצורה קצת שונה. אתה פתאום מקבל החלטות אחרת. אני מרגישית, אני לא מרגיש את זה. אני מרגיש כאילו עדיין. בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? יש לי שאלה. אתה מרגיש אזוק או חופשי? אזוק. מי עוזק אותך? החיים אני מרגיש. תאשים מישהו אחר. עכשיו שאתה תגיד מישהו אחר. מי עוזק אותך? במה נוזקים אותך? מה נוזקים אותך? הם מפחידים אותי. הם מפחידים אותך? הם? במה הם מפחידים אותך? אני לא יודע, כאילו... במה הם מפחידו אותך? כן. במה, מה, מה ככה, מה אתה מפחד שמה? מגיע לתל אביב, כל האורות האלה, כל התנועה וכל התחלופה וכל ה... זה מציף בי המון מחשבות של קושי, של עסקים... הם מפחידים אותך, החיים? או משהו אחר? זה מדהים, כאילו, זה מדהים. לא משנה כמה אני אדבר איתך בסוף. אני יודע מה התשובה. מה התשובה? התשובה היא שאני מפחיד עצמי עם הרצונות של עצמי. החיים כשאתה מפחידים אותך, מה הם עשו לך? מה אתה רוצה? אני מבין, אני מבין את זה. מי שמפחיד אותך זה הרצון שלך, הרצון שלך אומר לך, לא, אבל אוקיי, אתה אומר, אני מבין את זה, אני פשוט אומר לך את מה שאני חווה. אני מבין את העניין הזה.
שאני מפחית עצמי בזה שיש לי רצונות, כי אם בא לי רצון לאכול, למשל, למה מפחיל אותי שלא... שלא יהיה לך לאכול. שלא יהיה לי לאכול, שהייתי רואה הומלס, לא הייתי מפחד, אבל לא משנה הומלס, אני מפחד. אבל לצורך העניין אתה יכול להגיד שיש פה שני גורמים אשמים. אחד זה המציאות, שתיים זה הרצון שלך. נכון? אבל למה בסוף זה רק הרצון שלך? כי אם אין לך רצון... כי לא, כי המזל, כי המזל הגרוע שלך, שלא משנה מה המציאות תעשה, אתה תרצה משהו אחר. כאילו, המציאות אומרת, אין בעיה, אני מפחידה אותך. כן, מפחידה אותו טוב. מה אתה רוצה שאני אעשה? אז אני פשוט באמת, אלוהים, מה אתה רוצה שנשנה? תהנה, קיבלת. אתה לא מפחד יותר? לא, אתה לא ממשיך, אתה יש לך רצון, אתה מפחד עכשיו שלא יהיה ההפך. ומה אתה רוצה? כך, הנה, מה אתה רוצה? כך. שגם אם יש בעצם שני גורמים שהם גורמים לפחד, יש את המציאות עצמה, את המצב שלה, ויש את הרצון שלך. עכשיו אם הרצון הוא לא תואם את המציאות, אז גם פחד. גם סבל. גם סבל. זה גם פחד. בעצם קיומו של הרצון זה כבר פחד. אלה נתונים מסמוכן 100% עם המציאות. נניח. אבל אז מה שקורה, שאם המציאות הופכת להיות כרצונך, מה שקורה לרצון זה שהוא שוב פעם רוצה משהו אחר, ושוב פעם נוצר פער. אז מי אחראי לזה? הרצון. בא יש מי שנגיד את הצייטה, אתה אומר לה, אני לא מסתדר איתך, למה? כי משהו מסוים, אני אומר לך, אוקיי, מה אתה רוצה? אז אתה אומר לה, תתלבשי ככה, והתלבשה, ואז אתה אומר לה, לא, אני רוצה אחרת. טוב, תתלבשי אחרת, לא רוצה, רוצה, אבל מי הבעייתי פה? הרצון. אה? אתה הבעייתי, לא היא, מה אתה רוצה, מה שהיא ביקשת, עשתה. מי שואל אותך, האם אתה מרגיש שהזיקים הם הרצונות? מה אתה אומר על זה, מה אתה חושב? איך יכול להיות שאתה לא מרגיש את זה? אתה בשנייה הזאת מרגיש את זה, או שאתה מקבל משהו באופן כללי אתה לא מרגיש את זה? מה הכוונה? אתה כן מסוגל להרגיש את זה קצת? את מה? שמה שעוזק אותך, המחויבויות שלך הם לרצון שלך, אין לך שום מחויבות אחרת חוץ משל לרצון. אתה עובד אצל הרצון, אתה מפחד מהרצון, אתה תלוי ברצון, אתה מרגיש טוב הורה לפי הרצון, אתה משועבד לרצון, הכל קשור ברצון. חווה את זה טיפונת. אבל לא... כאילו... מה אתה חווה? אני חווה למשל שיש לי... רצון נניח ל... שיש לי... אני חווה למשל שיש לי רצון ל... כסף ובגלל זה אני לא חווה את זה, לא חווה את זה לגמרי. למה אתה לא חווה את זה? למה אתה מבין שזה ככה? כן, בוא נגיד, למה אתה... מה? אני אומר, כן, רואה את ההיגיון שבזה. איזה היגיון? שנניח, אני לא רוצה שיהיה לי כושר טוב. אז לא מפחיד אותי שאני לא רץ, למשל, או שלא יהיה לי אפשרות לרוץ, שלא יהיה לי נעלי ספורט לרוץ. לא מפחיד אותי, כי לא כזה אכפת לי שיהיה לי כושר. הדברים שכן אכפת לי מהם, למשל, שיהיה לי כסף, אז זה מאוד, אז אני מאוד מפוחד מהדברים שקשורים לזה. כלומר, בגלל שאני רוצה כסף, אני מפוחד מכל מה שקשור לזה. לא מכל מה שקשור, אבל מהרבה דברים שקשורים לזה ומסכנים את זה. אז אני כן רואה את זה בהיגיון, אבל באוטומט, כשאני חושב על זה, הפלט לי, נמאס לי מהפחד הזה מכסף, ואני מרגיש כאילו שאני, קיצור, אני לא רואה שזה הרצון קובל אותי. אז מי קובל אותך? תחשוב, אם מנתקים לך את הרצון, אני רוצה כסף, חותכים את הקבל. אתה ממשיך לפחד? מהכסף.
זה מדהים איך אתה לא רואה את זה, למרות שאני מבין איך אתה לא רואה את זה, אני גם יודע איך למה אתה לא רואה את זה, כי אתה לא מתרגל ביום, אבל מה שאני מסביר, אתה לא מתרגל את זה, זה פשוט מאליו, תקשיב, את הבסיס של הבסיס, אתה עכשיו עוד נמצא בשלב של לנסות להבין את השאלה, לפני להבין את התשובה. מאיפה בא הרצון מכל זה כבר התשובה? אתה עכשיו עוד בלהבין את השאלה בכלל. אז את השאלה עוד לא הבנת, עוד לא הבנת מה הבעיה בכלל שאתה מנסה לפתור. אתה עוד לא הבנת אחרי זה זנב אתה רץ. איך לצאת מהלופ זה שאלה אחרת. אבל מה הלופ? את זה אתה עוד לא הבנת בכלל. אתה הבין מה אני אומר? אני הבנתי את הלופ. אתה הבנת מה אמרתי בכלל? כן. מה הבנת? שאני לא נמצא, שאני נמצא עוד בהבנה של, של הבעיה עצמה, של מה הבעיה. אני עוד לא הבנתי מה הבעיה. אתה עוד לא זיהית את שורש הבעיה. אני עוד לא חוויתי את שורש הבעיה. לא, כן, זיהית בתיאוריה. כן, לא חוויתי. ומה, למה אתה לא חווה את שורש הבעיה? לא מתרגל מספיק. מה אתה לא מתרגל, ספציפי? את המהות, להפריד את המהות מהצורה. אתה יש, אתה אומר שאתה מבין את הדבר. כן. מסקנה, אתה לא מתבונן בו מספיק. אתה לא מספיק מתבונן במה שאתה מבין. ביום יום, הפרקטיקה. נניח עם הלימודים, ניסיתי להתבונן בזה, אבל לא לא הרעתי לרמות העמוקות. ניסיתי לפתור את זה חיצוני. אתה מבין? ניסיתי כאילו לראות מה האמת שם, אבל בקטע חיצוני, מה... מה נגיד מציג חיים הלימודים? שמצד אחד אני לא רוצה לתכנת. כאילו מצד אחד יש לי הרבה, יש לי יתרונות להמשיך ללמוד ויש לי יתרונות להפסיק ללמוד. זה נראה לי כאילו יש לי הרבה יותר יתרונות בלהפסיק ללמוד, כאילו אני לא צריך ללמוד. אבל כל פעם שאני חושב על זה... מה מציק לך? שאני לא מחליט. ולמה את מציק לך שאתה לא מחליט? בוא ניכנס לזה, למה מציק לך שאתה לא מחליט? כי אני... מה האמת? מה מציק לך? שאתה לא לומד, שאתה לא זה, או שאתה לא מחליט מה לעשות? מה על שורש? מה הדבר שמציק לך שם בלימודים נגיד? מציק לי? זה תלוי איך אתה שואל, כאילו יש כל מיני דברים שמציק לך. אתה מרגיש רע? מהסיבה בהקשר של לימודים? כן. למה? איפה ההתנגדות בין הרצון שלך למציאות? איפה הדבר שאתה רוצה שלא קורה? שני דברים. אחד, אני רוצה... אני רוצה... אחד, יש לקטע חיצוני, שאני לא רוצה לתכנת, ואני הולך במסלול של מתכנת. אז מה מפריע לך? מה המהות? מפריע לי כמה דברים. אחד, מפריע לי שאני בכלל נמצא במצב כל כך מקובץ ומשותק מסיטואציה כל כך... שלא רואה, שאני בכלל לא רוצה להיות משותק מסיטואציות כאלה. אבל מה משתק אותך? המכבש לחצים של הרצונות שלך. הרצון לא להתאמץ, והרצון להרוויח, הרצון לעבוד פה, והרצון לא לעבוד פה, הרצון לעשות את זה, והרצון לקבל את הביטוח משם. כן. הרצונות שלך מתנגשים אחד בשני. נכון. ואתה באמצע. נכון. מה אתה אומר? אתה אומר שמצד אחד אני... יש לי נניח רצון באמת של להרוויח כסף בלי לעבוד קשה. אבל יש לי גם רצון של להרוויח כסף באופן כללי. ועל להרוויח כסף באופן כללי, אני מרגיש יותר בטוח לגבי זה אם יהיה לי תואר. אבל התואר זה לעבוד קשה, ואם אני חוקר את התואר, אז אני רואה שאני בכלל לא רוצה לעסוק במה שהתואר מציע לי. אז אני רוצה לא לעסוק בזה, אבל כשאני רוצה לא לעסוק בזה, אז אני מתחיל לפחד שלא יהיה לי ביטוח. כן, ויש שם סלט של רצונות. וחלק מהדברים אתה לא יודע איך אתה משיג אותם. אבל למזלך הגרוע, אתה חושב שאולי מציאות אשמה. זה המזל הגרוע שלך, אתה אומר, כן, נכון שיש לי רצונות שמתנגשים, אבל הם לא מתנגשים אחד בשני, מתנגשים במציאות. כי המציאות אתה מאפשר לי להרוויח כסף בלי לעבוד, לא הייתה שום בעיה. נכון? נכון או לא?
לא, אני חושב שאני... הסיבה שאתה לא הבנת עוד שהבעיה ברצון, זה כי אתה עדיין חושב שאם יהיה משהו ספציפי, אתה יהיה לך יותר טוב. נכון. אז אתה אומר, למה אני אשם? המציאות אשמה. הנה, תביא לי עכשיו X כסף, אני אביא לעבוד, אני מאושר. אני בלי חבדה. אני חושב שאני כן יכול לעשות כסף בלי יותר מדי מאמץ בעתיד. יש, האם אתה מסוגל לדמיין סיטואציה שבה לא תרגיש לחץ נפשי? אני יכול לדמיין סיטואציה שתפחית לי 50% מהלחץ. מה, איזה שינוי? מה נגיד יקרה במציאות החיצונית? אם יהיה לי הכנסה קבועה, קבועה, בלי הרבה מאמץ ולא מהעוד שלי. ואני, מה שאני אומר לך, שזה בדיוק הסיבה שאני אומר שעוד לבנת את השאלה בכלל. למרות שזה נראה לך לא הגיוני, עכשיו יש לך שתי דרכים, או לגלות את זה ולחסוך את כל המסלול וכבר לרוץ לפתרון, או לעבור את כל המסלול ואז לגלות את זה ואז לרוץ לפתרון. אני רוצה כדי לרוץ במסלול קודם כל. אבל, אבל מה זה ייתן לך? הרי בסופו של דבר אתה צריך לדעת להסתדר בלי זה, אז לא עשינו בזה כלום. אבל אולי... כמו שבן אמר, אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף כדי שיוכל לשבת להתבונן בנחת. כן, בדיוק. אבל כל המהות של ההתבוננות זה שתהיה מסוגל להתבונן כשאתה לא בנחת. מה הכוונה? בוא נגיד שיהיה לך, כל העון של התבוננות זה שאתה מסוגל להתבונן על חשבון הפחדים שלך, לא כשאין לך פחדים. כאילו שיש לך עם חומר לעבוד איתו בעצם. כן, לדוגמה. ואם אתה שם פלסטר, אם נניח... לא, אבל מה שאתה מפספס, שאתה לא מבין, יש פה בשורה יותר גרועה, שגם עכשיו יהיה לך את כל הכסף שבעולם, אתה תרגיש לא פחות גרוע מאשר עכשיו. אתה בטוח בזה? כן. אתה רוצה לראות? תדמיין את עצמך. תקשיב, אתה יודע מה? בוא נעזוב את כל התרגילים שקיבלת אדם. בוא תעשה את משהו חדש לגמרי. תעשה תרגיל בדמיון מודרך, איך אתה משיג, לא איך אתה משיג את כל מה שאתה רוצה, אלא איך יש לך את כל מה שאתה רוצה. עשיתי את זה על כסף. נו. והרגשתי מאוד חסר בתחום של של האקסיט. כאילו פתאום... לא, לא, אתה לא הבנת את הרעיון בכלל. הבנתי, הבנתי. שואב עם עצמך. דמיון מודרך שיש לך את את האקסיט ואת הכסף. לא, אבל אי אפשר, זה מה שהבנתי. עשיתי דמיון מודרך. תוסיף אותם, תדמיין שאפשר. עשיתי דמיון מודרך, ובגלל שיש לי רצונות מנוגדים, אז זה לא השתלט לי. תקשיב, אתה, מה שאתה צריך לעשות מבחינתי זה ככה. שבת עם עצמך ולדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה. בוא נתחיל מהדבר הכי... בוא נעשה לך דמיון מודרך. תדמיין, אני יש תיאוריה שנקראת הסוד, שאתה אם תדמיין חזק ותרצה לתקבל. אז אני אומר לך, להתחיל לדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה. מה לדוגמה? אני אח שיש לי... שיש לי... אבל תקשיב, אבל התרגיל הזה יעבוד בתנאי אחד. אחד, שאתה מדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה בלי שום מגבלה. שאתה לא מתקמצן בדמיון שלך. אם אתה תשקר אפילו טיפה בדמיון שלך, אתה לא יעבוד. אם לדוגמה נגיד אתה תדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה, הכל תדמיין שיש לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה. הכל, הכל. רגע, לא, לא, אבל אתה תשקר במובן שיש משהו שאתה רוצה שלא תדמיין שיש לך אותו, לא יעבוד התרגיל. הבנתי, כאילו ממש הכל. עד הסוף. אוקיי. מה הבנת? לעשות תרגיל בדמיון מודרך, שבו אתה מדמיין שבו אתה מדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה. הכל, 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 הכל. אוקיי, ואז אתה תגלה את התגלית הכי גדולה שגילית אי פעם בחיים שלך. אבל אתה מדמיין, חווה, מרגיש, נכנס לתחושות, הכל. אתה לעשות את זה.
מתי לעשות? מתי? בזמנך הפנוי. אם אתה רוצה, אפשר להתחיל עכשיו, אבל בוא ניתן לך את ההנחיות, מה לעשות, איך לעשות. אוקיי. אז עוד פעם, דמיון רך. דמיון רך. למילוי כל הרצונות. מה אני אומר שיקרה אם תעשה את זה? אז תתחיל להבין את הבעיה בכלל. אתה עוד לבד את הבעיה. אז אני מסביר לך עכשיו, אבל תקשיב, כדי שהתרגיל הזה יצליח, אתה צריך לנסות לחוות כמה שיותר את הסיטואציה שיש לך את כל מה שאתה רוצה. לחוות את זה, להיכנס את זה בחוויה, לדמיין. תרשום לך, לדמיין מה אני מרגיש, מה אני חש, איזה תחושות יש לי שאני קם בבוקר. איזה תחושות יש לי בצהריים, ממש, להיכנס לחוויה היומיומית, המלאה. לא יותר עיקר קודם כל להשיג כסף, אז לא... לא, אני אומר לך לדמיין, מה קשה לדמיין? לדמיין אתה צריך כסף? אתה גם אפילו לדמיין אתה לא מסוגל. יש לי שאלה, אתה כדי לדמיין עולה כסף? אז אתה דמיין. עכשיו, דבר נוסף, כדי שזה יעבוד, זה צריך להיות, כדי שתגלה את התגלית הכי גדולה שגילית בחיים שלך עד כה, לשם כך אתה צריך לעשות את זה ב-100%. מה זה אומר ב-100%? זה אומר שאסור לך להשאיר אפילו רצון אחד שאתה רוצה אותו שלא מתמלא. כל גם רצונות לא אמיתיים? הכל אתה צריך, לטוס לחלל, תוך כדי שאתה טס לחלל להביא לשם את האקסי, תוך כדי לא להיות איתה, הכל, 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 בכל, מכל, כל, הכל, הכל, והכל. עכשיו, אם אתה, אפילו רצון אחד שאתה רוצה, אתה לא תדמיין שאתה מקבל אותו, לא יכול לך לתרגיל. אתה צריך להיות כנאי עם עצמך ב-100% ברצונות. הכל אתה צריך. איך היא נרשימה של כל הרצונות? אבל הכל, תתפרע. ואתה צריך שהתפרעת, אתה תתפרע עוד. עד שאתה אומר זהו, זה בדיוק מה שאתה... למשל, אני לא רוצה למשל הרבה כסף, אני רוצה גבול מסוים. לא אכפת לי מה, רק אתה צריך שזה יהיה בדיוק מה שאתה רוצה, בדיוק. אני יכול ברצון לרשום שאני רוצה... לא, רגע, כן, הכל, אבל רגע, אבל תקשיב טוב. אז כבר ויפוחות. לא אכפת לי, אתה רוצה הכל. עכשיו, תקשיב, אבל יש עוד תנאי, כדי שתצליח לתרגיל. כשאני שואל לך מה אתה רוצה, כשאתה שואל לדמי שיש לך את כל מה שאתה רוצה, אתה צריך לצאת מנקודת הנחה שאתה גם לא מוגבל. אל תגיד לי מה אני רוצה כשאני מוגבל. טוב, תראה, אני לא רוצה את כל הכסף שבעולם, כי אני לא יכול להשיג את כל הכסף שבעולם, מספיק לא, לא חצי. לא, לא יכול, כי אני לא רוצה. לא, לא מעדיף. לא. באמת? כן. למה? כי יש לי מחשבה שאומרת שאני רוצה להיות כביכול צנוע, אז אני... אז אם את כל הכסף שבעולם, אני ארגיש לא טוב עם עצמי. תארים, אני אומר. אז אתה דמיין שאתה גם מרגיש צנוע, ושגם יש לך את כל הכסף שבעולם. זה לא רצון שלי, אבל שיהיה לי את כל הכסף שבעולם. אבל אתה עכשיו לא אמרת משהו נכון. אמרת, אני לא רוצה שיהיה את כל הכסף שבעולם, כי זה מתנגש ברצון אחר שלי. לא אמרת, אני פשוט לא רוצה את זה, כי זה לא יתן לי כלום. אתה אמרת, אני לא רוצה את זה, כי זה דופק רצון אחר. גם כי זה דופק רצון אחר. ומה עוד? כי... כל הכסף שבעולם. אתה לא צריך את זה? לא. ועוד איך שאתה צריך את זה? למה? כי ככה תהיה בטוח שאף אחד לא יהיה חסך לכסף. לא. אני אומר לך... כסף, אז נניח אני יכול לדמיין שיש לי איקס כסף בחודש קבוע. אתה רוצה כסף? כן. כמה כסף לחודש קבוע? אני עכשיו מתחייב לך אדמה ואתה מקבל את הכסף הזה. כמה סכום אתה רוצה? כמה סכום? אבל שהוא מספק אותך, זהו. עד המוות, כל ראשון לחודש אתה מקבל לבנק את הסכום, העברה. מישר מאלוהים אליך על החשבון בנק. כמה סכום מספק אותך? אתה אומר, אוקיי, זה הסכום מספק אותי. אני אתן לחשוב על זה שנייה. שנייה.
100 חודש. מה 100? 100 אלף בחודש. זהו. קמצן שכמוך. מה צריך את זה? אתה יודע למה אתה לא מצליח לעשות כסף? אתה יודע למה? לא מצליח באופן יחסי. לא, באופן יחסי, אתה יודע למה? כי אפילו בפנטזיות שלך אתה קמצן. לא, כי אני לא רוצה יותר מזה. לא צריך יותר מזה. באמת. וגם המאה זה היה אחרי שחילקתי 40 לאנשים שקרובים אליי. כן? כן. באמת? אתה קמצן. למה? מה אני צריך יותר מ-60 בחודש? מה אני צריך יותר מזה? אין בן אדם אחד בעולם שיש לו 100? אחד, בכל העולם כולו, כל העולם כולו, וגם החוץ העולם שיש לו 100 אלף לחודש, ושהוא אומר שזה מספיק, ואתה חושב שאתה שונה מכולם. כן. אתה יודע כמה אנשים לפניך אמרו, אני, שאני אהיה מאושר, שאם אני רק אזכה בלוטו אני מפסיק לעבוד, או רק יהיה לי כסף, לא, אני... לא, 60 בחודש מספיק, אני אומרת, לא צריך יותר מזה, למה? זה אפילו, יותר מדי. טוב, בן אדם עיוור, לא יודע, תראה, היה פעם מישהו שאמר... אין הרבה דברים... היה פעם מישהו שאמר, מי שיגיד לך, היה פעם מישהו שאמר, מי שיגיד לך שכסף לא קונה אושר, זה בגלל שהוא לא יודע איך לעשות קניות. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאת פשוט עוד לא נפתחו לך העיניים. אתה פשוט עיוור, אתה עוד לא יודע מה יש לעולם הזה להציע לך. מה אתה, איך 100,000 שקל בחודש? מה אתה יכול לעשות עם זה? אתה רק... רק פתחת את החודש כבר נגמר כזה. אני אתן לך דוגמה, למשל לא אכפת לי, או זה מה שאני רוצה מלכתחילה, אני אמרתי לך, זה לא יעבוד לך. זה מה שאני, אתה רוצה בלב שלם מלכתחילה, אבל אתה מוכן להתפשר על 100,000 חודש. למה שלא יהיה לך יותר? ואז תעזור לרעבים באפריקה, ואז תפתח... אין לי צורך לעזור לרעבים באפריקה. אין לך צורך, כי יש חוות יותר גדולות כיום. תן לי דבר אחד שאני רוצה, שאני לא יכול להשיג. לדוגמה, לקחת כסף, ולנסות למצוא תרופה. לא רוצה. למוות. לא רוצה. אתה רוצה למות? אני אישית? כן. לא. אבל חלק מהרצונות שלי, אני מדמיין שאני... אתה רוצה למות? לא. אוקיי, יש לך, אתה חושב שאם יהיה לך 100,000 שקל, זה יעזור לך למות? לא, אבל תגיד שלנו הרצון, אחד הרצונות שלי זה נניח לא למות. או להחליט מתי אני מתמודד. אוקיי, בתרגיל הזה בסדר. אז בוא נלך שיש לך את המאה ואתה... יש לך את מה שאתה רוצה וזהו. בסדר, אתה לא מת. אבל תקשיב עוד דבר, עוד דבר בתרגיל הזה, אתה צריך גם כן שזה יהיה רצון מלכתחילה ולא בדיעבד. מה הכוונה? זאת אומרת, שאתה עובר על כל הרצונות ואתה שואל את עצמך, האם אני רוצה את זה מתוך פשרה או מלכתחילה? מה הכוונה? לא יצויר שאין לך שום מגבלה, האם זה מה שאתה רוצה, לא רוצה יותר? מבין את הכוונה? תסביר. לראות שאני לא בעצם רושם רצונות שהן התפשרות. למשל, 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 למשל. רוצה דירה ב-X, זה התפשרות. כי תכלס, אתה רוצה גם את הדירה, גם את הבניין, גם את השכונה, גם את זה, גם את זה. אתה רוצה הכל. לא מסכים. תבדוק, עכשיו תתחיל לפנטז. אתה קמצן אפילו בפנטזיות שלך, זה מה שאני יכול להגיד לך. אתה קמצן אפילו על עצמך, אפילו בפנטזיות שלך. אתה שואף מאוד נמוך, שאיפות שלך מאוד נמוכות.